שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הספר הזה, הספר להצליח בכוח המחשבה, שאותו אני כתבתי, שהוא הספר היחיד הטוב והחכם בעולם, ואני אסביר למה אני מתכוון. באתר פרסמתי שהספר הזה, הספר להצליח בכוח המחשבה, הוא הספר היחיד הטוב והחכם בעולם. השאלה נשאלת למה, מי אמר? אז קודם כל, אני לא מבקש מאף אחד להאמין לי. מי שרוצה לחשוב שאני טיפש, לזכותו המלאה ואפילו מבורך. מבורך לחשוב שאני טיפש, לא בגלל שאני טיפש, אלא בגלל שהבן אדם חושב. עדיף לחשוב בשכל ולנסות להבין אותי מאשר להאמין לי. ועכשיו בעצם אני אענה לשאלה, למה בעצם הספר הזה הוא הספר היחיד החכם הטוב ביותר בעולם? והתשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. הסיבה שהספר הזה הוא הספר הטוב והחכם ביותר בעולם היא, הסיבה האמיתית היא משום שאני כתבתי אותו, ואני אסביר את העניין. הרבה אנשים אומרים שאני לוקח קרדיט על החוכמה, על השכל, אבל לא כך הוא הדבר. השכל לוקח קרדיט על עצמו, האמת לוקחת קרדיט על עצמה, ואני אסביר. לי אישית אין שום זכויות יוצרים לא על השכל, לא על החוכמה ולא על האמת. האמת הייתה קיימת לפניי ותהיה קיימת אחריי. האמת האובייקטיבית של המציאות כמובן. השכל היה קיים לפניי ויהיה קיים גם אחריי. השכל הוא לא רכוש בלעדי שלי, אלא כל אחד ואחד שיחקור את האמת עד סופה יגיע אליו. יחד עם זאת, כאשר האדם מגיע לקצה האחרון של השכל, צורת החשיבה שלו משתנה מקצה לקצה בצורה מוחלטת ושאין אפשרות בכלל להסביר את העניין הזה. והלוגיקה היא פשוטה. כל הספרים שבעולם, ושאני אומר כל הספרים שבעולם, הכוונה כל הספרים שבעולם, בפרט ספרי התנ״ך או ספרי ספר התורה של היהודים או לא משנה, כל הספרים שבעולם, במאמר מוסגר, חוץ מהספר היחיד שקוראים לו ליקוטי מורן של רבי נחמן ברסלב, כן, שזה כבר נושא שיחה בפני עצמו, כל הספרים שבעולם נכתבו מפרספקטיבות של אנשים שעוד לא הגיעו לקצה האחרון של השכל. מה זאת אומרת? האדם נמצא במסע של חיפוש עצמי, והוא מחפש את עצמו, ובתוך כדי החיפוש העצמי שלו יש לו הרבה תובנות, והתובנות האלה בעצם הוא כותב אותן בספר, כמו לדוגמה משה, הרב של היהודים, או כל שאר הרבנים והחכמים והפסיכולוגים למיניהם. אבל הספר הזה, מה שטוב בו, שהוא נכתב מהפרספקטיבה של השכל שנמצא בקצה האחרון של השכל. מה זאת אומרת הקצה האחרון של השכל? הקצה האחרון של השכל פירושו שאף אחד בעולם, בנושא של הבנת המציאות, לא יכול להיות חכם יותר מאשר השכל שלי לדוגמה. מה שאת אומרת שלי לדוגמה, אני אסביר את העניין. עוד פעם, אני לא לוקח בעלות על השכל, יכול להיות שיש עוד שלושה סינים בסין, שיש להם בדיוק את השכל שלי, כן? זה לא פרסונלי שלי, זה לא שאלוהים יתגלה דווקא אליי, והוא לא יכול להתגלות לכל אחד אחר. כל אחד אחר שיבין את מה שאני אומר, הוא יהיה חכם כמוני בדיוק, אבל אני אסביר את העניין. השכל שמהפרספקטיבה שלו נכתב בספר הזה, הוא השכל הגדול ביותר בעולם. אתה יכול או להיות חכם פחות ממנו, או להיות חכם כמוהו. אתה לא יכול להיות חכם יותר ממנו. למה? כי זה הקצה האחרון של השכל. עכשיו אני אוסיף. כאשר האדם קורא את הספר הזה, יש הרבה אנשים ששמיצו, אמרו זה ספר פשוט, ספר בנאלי, כל אחד והפילוסופים שלו. יש גם אנשים שאומרים שהמציאות היא פשוטה, שהחיים האלה פשוטים, שהעולם הזה טיפשי, יש כל אחד והשיגונות שלו, כן? אני לא היחיד שמבזים אותו, גם את המציאות מבזים. אנשים מוצאים בגן עדן ואומרים שהם בגיהנום. בסדר גמור, זה אני לא היחיד שמבזים אותו. הרב הוא פשוט, הספר הזה, מה שיש בו, שאין בשום ספר אחר בעולם, זה צורת החשיבה שלו. מה זאת אומרת? כאשר אדם קורא את הספר הזה, ומה בעצם עוסק הספר? הספר עוסק בנושא היום-יום, מה זאת אומרת בנושא היום? זוגיות, אהבה, חרדות, פחדים, לחצים, חיפוש עצמי, כל הנושאים שאנשים מתעסקים חשיבה חיובית וכו' וכו'. אבל
דבר שיש בספר הזה, שאין בשום ספר אחר, זה צורת החשיבה שעומדת מאחורי הספר. המטרה של הספר היא לא שהאדם יזדהה עם מה שכתוב פה. המטרה של הספר היא לא לגרום לאדם להאמין למה שכתוב פה, ואפילו לא לגרום לאדם להסכים למה שכתוב פה. אני, בן אדם שיגיד שהוא מסכים עם כל מה שכתוב פה, בעיניי הוא לא הבין את מטרת הספר. מטרת הספר היא לתת לאדם כלים מחשבתיים להגיע לאמת האובייקטיבית של המציאות כדי לחיות חיים טובים באמת באופן אובייקטיבי. אני אסביר. כדי שהאדם יחיה חיים טובים באמת, לשם כך הוא צריך להבין את המציאות באמת. כאשר האדם מבין את המציאות באופן חלקי, באופן סובייקטיבי, הוא לא יכול להיות מאושר באמת. עכשיו, הדרך היחידה בעולם שהאדם יבין את האמת האובייקטיבית של המציאות באופן מוחלט ויהיה מאושר באמת, היא אך ורק על ידי שיש לו כלים מחשבתיים נכונים שמאפשרים לו להתמגנט אל האמת האובייקטיבית, ולאמת האובייקטיבית להתמגנט אליו. כל הספרים בעולם יש להם הרבה מאוד שיטות, הרבה מאוד שיטות, שיטה כזאת, שיטת חשיבה חיובית, שיטת היהדות, שיטת האמונה, כל אחד מהשיטות והשקרים שלו. כולם מומחים בהרבה מאוד דברים, כולם מומחים, כל אחד יש לו את המומחיות שלו, איך להרוויח כסף, איך להתעשר, איך להיות עני, איך לצאת מחובות, איך למצוא זוגיות, כל אחד מהשיגונות שלו. המומחיות שלי היא בללמד את האדם לא לשקר, בללמד את האדם להיות אמיתי, כי אנשים בטוחים שהם לא משקרים, בטוחים. בן אדם שחולם חלום, הוא בטוח שמה שהוא חולם זה אמיתי, בטוח. חלום, זה אמיתי לגמרי, זה מציאות. אבל הוא חי בשקר גדול, כי כל החיים שלו זה לא יותר מאשר חלום אחד גדול. ומה שאני בעצם בא להראות זה שהאדם יכול להיות בטוח שזה מציאות, וזה בכלל חלום. אותו הדבר לגבי תפיסת האמת והשקר. אנשים בטוחים שהם נמצאים באמת. אנשים אומרים, מה זאת אומרת? אני יודע את האמת, אני מבין את האמת וכו' וכו'. אבל המרחק מהם אל האמת הוא כמרחק של שמיים וארץ. כי האמת האובייקטיבית של המציאות היא דבר אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. ומה שבעצם המומחיות שלי זה לתת לאדם כיווני מחשבה, צורות הסתכלות חדשות על המציאות שיובילו אותו להיות איש אמת. להיות איש אמת לא פירושו לומר את האמת לשכן שלך, זה לא נקרא להיות איש אמת. להיות איש אמת פירושו להבין את המציאות באמת. העולם שלנו זה עולם השקר. אתה רוצה לשקר את השכן שלך, תשקר אותו. כן, אני לא נכנס לנושא הזה עכשיו. אבל את עצמך אל תשקר. כאשר אני אומר אל תשקר, פירושו אפילו לא כחוט השערה. והשיא של האמת זה כאשר האדם עוקר מתוכו את האמונה בשלמו. כי כאשר יש לאדם אפילו טיפה את אמונה, אפילו נקודה אחת קטנה של אמונה, זה אומר שהוא חי בשקר. והספר הזה יעזור לאדם להוציא את עצמו מהאמונה. עכשיו, מה הרעיון של הספר? עוד פעם, הספר מדבר על נושא היום-יום. יש פה בספר 320 עמודים, מאות נושאים. יש פה בהתחלת הספר תוכן עניינים שלם על מאות נושאים, מאות נושאים. כל אחד שיפתח המון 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 נושאים. וכל הנושאים כמובן מופיעים באתר. מי שרוצה יכול להסתכל את רשימת הנושאים שבספר. הרשימה של הנושאים שבספר מופיעה באתר, רשימת הנושאים. והנושאים האלה זה נושאים של יום-יום שבן אדם נמצא איתם באינטראקציה. גם בן אדם שנמצא במדבר, הוא עדיין נמצא באינטראקציה עם הנושאים שיש פה בספר. והמטרה של הספר זה שכאשר האדם קורא אותו, כאשר הוא נתקל באיזו סיטואציה של חיי היום-יום, שהוא יסתכל על אותה סיטואציה בצורה אחרת. עוד פעם, המטרה זה לא שהאדם יאמין למה שכתוב פה, ואפילו לא שיסכים למה שכתוב פה. המטרה היא זה שיהיה לאדם עוד דרכי חשיבה. אחד מהדברים הייחודיים בספר פה, זה שאני לקחתי נושאים שנויים במחלוקת במרכאות, כל מיני נושאים עקרוניים, והסברתי למה שני הצדדים של הדבר נכון. עכשיו, מה זאת אומרת? הרי ברור שהאמת היא אחת, לא יכול להיות ששניהם צודקים. אבל כדי שהאדם יגיע לאמת האחת, לשם כך הוא צריך שיהיה לו את כל הפרספקטיבות השונות של המציאות. בסיכומו של דבר, נאמר, כל הספרים בעולם נכתבו בפרספקטיבה
שלא יכולה להוביל אותך לסוף. אין שום ספר בעולם שיכול להוביל אותך לסוף. עכשיו, יכול להיות שיש ספר בסינית, כן, אני לא קראתי את כל הספרים שבעולם, ויכול להיות שיש עוד שלושה סינים עכשיו שיושבים ואומרים את מה שאני אומר, כן? אבל אני קראתי מספיק ספרים ומכיר מספיק שיטות. כל שיטה שבן אדם מכיר, יכול לצאת מנקודת הנחה שגם אני מכיר אותה. השיטות המוכרות, מוכרות. כל השיטות. והנושא הוא פשוט, כל השיטות יש להם חיסרון אחד. חיסרון אחד, שאף אחד בעולם לא יכול להביא אותו, או להביא את האדם לפתור לו את החיסרון. אף אחד בעולם לא יכול ללמד אותך איך להגיע לאמת אובייקטיבית. כי לא משנה איזה אמת אתה תגיע, היא תמיד תהיה סובייקטיבית, כי היא תמיד בשכל שלך. מי שרוצה לחיות חיים טובים באמת, בצורה אובייקטיבית, צריך להגיע לאמת האובייקטיבית, שזה כבר נושא אחר. אמת אובייקטיבית פירושו להצליח לראות את המציאות כפי מה שהיא, בלי להיות תלוי ביכולת התפיסה שלך. אבל זה דבר שהוא לא אפשרי, כי איך האדם יכול, ביכולת התפיסה הסובייקטיבית המוגבלת שלו, להבין את האמת בצורה אובייקטיבית. זה דבר שהוא לא אפשרי, זה דבר שלאף אחד בעולם אין פתרון לבעיה הזאת. אף אחד בעולם לא יכול לתפוס את המציאות שלא דרך אמצעי התפיסה של עצמו. דיינו, אף אחד לא יכול לתפוס את המציאות בצורה אובייקטיבית. והצורת חשיבה שיש בספר פה מובילה את האדם ליכולת לתפוס את המציאות בצורה אובייקטיבית. כי יש לוגיקה מסוימת שכאשר האדם הולך בלוגיקה הזאת, בסופו של תהליך הוא עושה שחמט למציאות. שחמט, צ'ק צ'ק, אמת אובייקטיבית, ידעת אליה, אובייקטיבית שאין אפשרות לערער אחריה, שגם ההפך שלה זהה לעצמה, שאין אמת גדולה ממנה, אתה לא יכול להגיע לאמת יותר גדולה ממנה. ואז אדם אומר, רגע, ומי אמר שכשאני אגיע לזה, אני באמת הגעתי לקצה האחרון של האמת, אולי יש אמת יותר גדולה? התשובה היא פשוטה. כל זמן שיהיה לך ספק, הכי קל, האם הגעת לסוף, עוד לא הגעת לסוף. אף אחד, עד רבה, בעדך, אם אתה עדיין שואל את עצמך, האם הגעת לאמת האחרונה או לא, לא הגעת לאמת האחרונה. כל זמן שהאדם אומר לעצמו, האם אני יכול להבין את המציאות טוב יותר, עוד לא הבנת את המציאות. כאשר האדם מעיין לעומק בספר הזה, מה זה אומר מעיין לעומק? לעיין לעומק פירושו לא רק לנסות להבין מה כתוב, להבין מה כתוב זה בפני עצמו. שזה לא מסובך דרך אגב, הספר הזה נכתב בצורה מאוד פשוטה שאפילו ילדים יכולים להבין אותו. בני נוער, ילדים, כל אחד יכול להבין אותו, אבל להבין את הספר פירושו, לשאול למה זה כתוב. האם זה נכון מה שכתוב? למה הוא אמר את זה ככה? למה הוא לא אמר את זה אחרת? למה הוא הסביר שזה בגלל זה? אולי הפוך? אולי ההפך הוא נכון? מי אמר שזה נכון? פה יש כיווני חשיבה שלא נמצאים בשום מקום אחר, והמטרה היא עוד פעם, כי הנושאים שבספר הם נושאים מה שנקרא בנאליים, נושאים יומיומיים, אבל החשיבה שעומדת מאחוריהם היא החשיבה שבסופו של דבר מובילה את האדם עד הקצה האחרון. מה זאת אומרת עד הקצה האחרון? כל שיטה ושיטה בעולם, בהתחייבות שאדם ילך איתה, ולא משנה איזה שיטה, בסופו של דבר הוא יתקע. איפה הוא יתקע? במחסום שלו לצאת מעצמו ולהצליח לראות את הדברים בחוץ. אתה לא יכול לראות את הדברים בחוץ, כי אתה תמיד, אתה הצופה. אז אם אתה הצופה, אתה לא יכול לצפות בעצמך מבחוץ. האדם לא יכול להגיע לאמת אובייקטיבית כפי שכבר הסברנו את זה. האדם לא יכול לבטל בכוחות עצמו את הישות העצמית של עצמו. האדם לא יכול בכוח הרצון שלו לבטל את הרצון של עצמו. אבל הספר הזה יכול להוביל לזה את האדם. ואני אומר עוד משפט אחד. לשם של הספר וגם השם של האתר זה להצליח בכוח המחשבה. עכשיו, להצליח בכוח המחשבה זה לא משהו מיסטי ולא כפי שאנשים חושבים שיש פה משהו מיסטי. להצליח בכוח המחשבה פירושו, להצליח להשיג את כל המטרות שלך, כל, זאת אומרת כל המטרות, גם אם אתה רוצה לחיות לנצח, גם אם אתה רוצה להיות עשיר, גם מה שאתה רוצה, לא משנה, כל דבר רוצה לרחף בחיים, מה שבא לך, להשיג את כל המטרות שלך, באמצעות כוח המחשבה. כוח המחשבה פירושו, הכוח של החשיבה הנכונה והאמיתית. הספר הזה נותן לאדם כיווני חשיבה, שיגרמו לו לחשוב בצורה אמיתית. ולכן, כל אחד ואחד שיקח את הספר הזה ושילמד אותו לעומקו, ושילמד את עצמו למה הדברים נכתבו כפי מה שהם. מה השכל שעומד מאחורה? המטרה היא לא להאמין, לחקור ולהתבונן. ועל ידי זה, יש לאדם חיים טובים באמת בשלמות שאין שלמות אחריה.
בהצלחה.